מצלמה מקליטה. היי, מי עם המונית? כנראה שאני הייתי נחמדה מדי. ואתה? רוצה להשלים אותי? מה, היית? לא היית. היית ברכב? לא היית ברכב. אתה לבד? ואתה אופנוע. טיפול רפואי לא? אין בעיה, בסדר, שנייה. היה פה מישהי, ידעת ראייה, הביאה לי את המספר טלפון שלה. זה לחקירה, אתה צריך להגיש תלונה, למסור מה קרה, אם אתה רוצה, מה זה צריך? כאילו אם אתה רוצה, אתה יודע. היי, מה קורה? מספר אירוע? 6674. בכיף. ביי, יום טוב. האופנוע על שמך? והמונית על שמך? לא, השם בא על המונית. איך? הכל יהיה בטוח. שנינו יש לו בטוח. החלפתם פרטים? לא, אני אומר להחליף פרטים עוד שבוע למשטרה. להחליף פרטים, אחי, שלח לי, נשלח לך, אין בעיה, בסדר, אחי. תחליפו פרטים קודם כל, זה לא קשור למשטרה. לא, אמרתי לו. תעודת זהות שלך. 0393 08 424. לבינתיים תחליפו פרטים, אני שנייה אתן לכם מספרי אירוע. לא, עד שבוחנים לא מאשרים לי שהם לא מגיעים. זהו, עד שהם מאשרים לי שהם לא מגיעים, אני לא מזיזה כלום. אם בוחן יגיע, עדיף לא להזיז. ברור, עכשיו שהוא לא יגיע, בסדר, יאללה, תעבור. זוז שנייה. טוב, שנייה אני מעדכנת בוחנים ואני אחזיר להם תשובה. יני שצריך בוואטסאפ. בוחנים מיפו 403. תאונת דרכים בווסרמן, פינת פוריה, מול המחוז, בין רוכב אופנוע לבין נהג מונית. אף אחד לא רוצה טיפול רפואי, מדובר בנזק בלבד, כרגע הם מחליפים פרטים. פוריה, פינת ווסרמן, ממש ממול המחוז. רוכב אופנוע לבין נהג מונית. המונית מספר 57-987-26 והאופנוע 125-90-303. שלא יתווכחו. בעיקרון האופנוע על הרצפה, אבל אף אחד מהם לא רוצה טיפול רפואי. מד"א היו פה ועזבו, אף אחד לא פונה. חבר'ה! מה הסיבה לתאונה? מה הוא אמר לך? הוא אמר שהוא נסע והוא חתך אותו. מי חתך את מי? המונית נסעה ישר, הוא בא מפה במהירות ונכנס. שנייה. הנהג מונית נסע על פוריה. אומר שהרוכב אופנוע חתך אותו ונכנס בו. מה הסיפור? מה קרה? באתי ככה ישר, הוא כנראה, לא יודע, נסע מהר או משהו, כאילו, הוא
לא עצר לו כלום, בום. הבנתי, רק שנייה, בסדר? אני באה אליכם, רק תזהר. איזה יומן? יומן 20? קיבלתי, תודה. אתה נסעת ברחוב? לא, נסעתי לאט יחסית, לא נסעתי מהר בכלל. אין בעיה, בסדר, שנייה, אני אשאל אותך. מה הסיבה שנכנסת בו? מה הסיבה? אני יצאתי, הוא בא מריצה חבל לך על הזמן בו, מכמירות, לא אגיד לך, הוא אומר שאני יוצא אם הייתי, אם אני... לא, אתה מבין שיש לך עצור. אני כן, אני יצאתי, אני אגיד לך, אם הייתי, הוא אומר שאני מהירות, אני אמות, זה הצד השני יעוף. באת לאט, אבל לא... שמע, אם אתה אומר שהוא במהירות, הוא לא אמור לעצור לי פה, הוא אמור לעצור לי שם. הוא לא בא בצד ההוא. אתה אמרת שהוא במהירות, אני יודעת שהוא במהירות. לא אמרתי שהוא בא מצד אחר. אמרתי שאם אתה אומר שהוא במהירות על, כמו שאתה מתאר לי, הוא לא אמור לעצור לי פה, הוא אמור לעצור לי שם, מאחורה. לחזור בומרנג. תגידו איפה קפץ, אני לא רוצה להגיד לך משהו. איך? תגידו איפה קפץ, אני לא רוצה להגיד לך. תגידו איפה קפץ, לא רוצה להגיד לך. מה זה איפה קפץ? איפה עשית הבום שלך? איפה נפלת? אדוני, נראה לי שאתה מתבלבל. אתה לא בוחן תנועה ואתה לא חוקר. אל תגזים, אל תגזים. אתה מתבלבל. לא אני ולא אתה מנסים פה לנחש דברים. לך יש עצור ולא אין זה. אין, לא יעזור מה תגיד. לך יש עצור. בטח. אני יותר מזה. הוא יכול לנסוע גם במהירות. במהירות המותרת, המקסימום שלו הוא יכול לנסוע. אין לו עצור, הוא לא צריך להאט בצומת. אתה צריך לעצור בצומת. לא רק להאט, אתה צריך לעצור, עצירה מוחלטת. ואחרי שאתה עוצר, אתה צריך לצאת לאט, להסתכל מן השמאלה כל פעם מחדש. העצור הזה גורם לך להיות. זה העצור, יש לך עצור, אתה בבעיה. בכל מקרה, לא משנה, החלפתם פרטים? כן. יופי. זהו. מספר אירוע אני אתן לשניכם. תרשמו מספר אירוע. מי מכם שרוצה להגיש תלונה, הבוחנים נמצאים במסגר, מי שרוצה. לא. אתה לא שואל אותו אם הוא רוצה להגיש תלונה. לא, אתה לא שואל אותו. אין בעיה. תעמדו בצד, אני באה. אני אומר לך, גברת, אמרתי קודם כל. תעמוד בצד רגע. יש מכוניות, אנחנו לא... הכביש לא שלה ולא שלי ולא שלך. אין בעיה, אני אשלח לך, אני אגיע הביתה, אני אציין לך בסדר. אין לי את זה פה. בכל מקרה, לגבי תלונה, זה מי שרוצה, אתה לא שואל אותו אם הוא מגיש, הוא לא שואל אותך אם אתה מגיש, ואתה לא חייב לענות לו, ואתה לא חייב לענות לו. לא, בסדר, גברת. טוב, מספר אירוע 6674. מספר אירוע, מה? 6674. 6674. יופי, זה מספר אירוע. יומן 20, תגידו יומן 20. יומן 20. יופי, יומן 20. זהו. עכשיו הפרטים של שניכם יהיו רשומים בדוח פעולה הזה. בסדר. אז זה בעיקרון בשביל הפרטים, בשביל ביטוח, בשביל הרבה דברים. תודה רבה לך. בכיף, אתם יכולים לעזור מבחינתי. בסדר, תודה. בכיף.